This English announcement will be followed by a Hebrew one. Chaim Uliel, Sha'anan Street. Check it out. תני לו ללכת, הוא נהיה מאוד מוזר. תני לו ללכת, מוטב מוקדם ממאוחר. תני לו ללכת, זה נגרר, זה מיותר. תני לו ללכת, אם לא היום ילך מחר. לא יכול להיות, מה זה, אין פה אף אחד. אמא שלי, אין פה אף אחד. אף אחד לא נוהג, רק בקריית מלאכי. הלאה, דודו! מי נוהג? מי נוהג? לא יכול להיות, מה זה, אין פה אף אחד. שחררי עוד מהכסף, שירגיש שהוא בטוח. לטוב, לטוב, מתוך הברירה. תני לו רמז, למצוא את סוד ליבך, צרי לו קשת, כסימן לאהבה, עשי לו חשק, לחקור עוד את גופך. תני לו לגשת לנבחי הנשמה, פתחי לו דלת, ועד כמה שמותר. שחררי קצת את הרסן, שלא יהיה כל כך בטוח. שחררי עוד מהכסף, שירגיש שהוא בטוח. לטוב, לטוב, מתוך הברירה. מה הוא כבר ביקש ממך שתתני לו ללכת? מה העלה? מתייעץ עם העץ לפני השלכת? ברור שלא יעזור לך אותו להלחיץ, לשחוק כמו מיץ, עצמך להמיס, ועוד בלעדייך פשוט שום שום כלום שום כלום. לא ברור לך שלבד או חצי ערום קום. חסות מהספרים להתבחבש קצת לבד כמו שזוהר. וואלק, מגיע שפו לצחי. שמאלה, שמאלה, חיותה, שמאלה, כנף. לטוב, לטוב,